طب شو علاقة بي جي؟ لا كان سنتيم כבר כמעט סיימתי את הגשר כאילו שמפריד בין הערים. בואי לפה. מהרחוק יותר. אוקיי, יש לי מיני להביא לך. יש לי מיני ושילד גדול להביא לך. ביי ביי קחי. מה יצא לך? מה, מזכיר שניים גדולים. כן. אוי ואיזמיר. בסדר, יש פה מכוניות. אמני. נופ. בשביל להביא לך SMG משתיק אפור. בואי, יש פה אוטו. אני. בואי. נו, זה השתגע, רגע. יאללה. ראית אנשים נוחתים בצד השני? לא. כמה שאני נבהלתי. איך עושים את הבוסט הזה? הופה, יש פה. לא הביא שוטגן. יש פה ירי ירוק אם בא לך. לא, אני עם אבי, הכל טוב. שיהיה טוב. כן. היו שתי נו סקינובים, את קלטת את זה? לא יודעת, כנראה הם באמת נו סקין. יאללה, פתחי ווייז. רגע, בואי נעשה פה לוק. דאבל פיסטול, יש. מסילה אותו. למה צריכה שם בנייה?
איזה רכב, יא אללה שם. יאללה. בשניות. אופס, רגע. תלבלב לי. לא יודעת לאן אני נלך. לא, אני יודעת לאן ללכת. תכף תהיה פה מימין עלייה קטנה לתוך השבטי. אני נהגת מרוצים, מה קרה לך? נכנה אותו בצד פה. נכנה אותו איפה שהמשאית. חניתי. מתח. מתח. מצאתי לך שילד גדול. מי זה ליאור קינג? כי הוא נכנס לפארטי שלנו. את מה את צריכה להחליף? אני לא מבינה את זה. לא יודע. גלתו. השילד הגדול בתוך ה... משנה כבר. אחד מת, מת, מת. בשוק. מצאתי מקודם שילד גדול. קחי שניים. קחי, קחי, קחי. יש לך יריות לפעם? כמה יש לך? כמה יש לך? נו, תודה. בואי. או לא, הוא פה. אחי. אוקיי. טוב, אני לא צריכה יותר בנייה. על כמה את? ביי ביי ביי. למה את לא אומרת כלום? אוי בובה. אני הולכים.
איזה מצחיק יהיה אם אנחנו נחום לזה. איזה מצחיק זה יכול להיות אם היה צופר. נו, ליה מתחבר. צופר. צופר, צופר, באוטו. לא, למה זזת יא מניאק? רגע, אני יכולה לשבור אותו. אחד פגוע מולנו בתוך המבצר. אחד פגוע. מרים עליהם עוד מכיוון, אני יכולה להסניק אותו. הוא פגוע. למי? אחד בנוק. רגע, אני אסיים את ה... הם מתו, הורדתי את חברה שלו גם, מחיה אותו. איפה הם יורים עכשיו? האמת אין לי מושג, לא קלטתי בכלל. מאיפה הם יורים? הנה, קלטתי אותם, בנו עכשיו, מולנו. הוא ירד, הוא ירד לבפנים. איפה הם? זה הם פה, זה פה בתוך המבצע איפשהו. כן, אני רואה אותו. או, הוא פגוע, הוא פגוע! הוא פגוע! אני עם סנייפר, זה משהו מטורף. סגרי לי פה. איפה הוא? הנה הוא. הוא וואן שוט, וואן שוט. בסדר, בסדר, יהיה טוב, בואי. פה? אוי לא. לא כלום. בואי נלך לקחת את הלוט שלהם, אולי יש להם משהו לעיל. יופי! וואי, אני על 41 יריות ל-AR, זהו? לא, לא, רגע, יש פה בטח בלוט שלהם. אלק, הוא החיה אותו, חשב הוא יברח מזה. מה, איפה הלוט? או, הנה. הנה, יש פה מטקיט בשבילך. קחי את העצים שיש פה גם. גם לי יש שניים. מאיפה הם יורים? מאיפה? יש לי ארבע, הפלתי לך פה. איפה המטומטם הזה שכמעט הורדתי לנוק? איפה? או, יש למעלה. אוי, באזמיר. פגוע.
גם אני שמעתי את זה עכשיו. סארי. איפה אתם, יקקות? מו, מישהו עשה 147 מטר. הנה, הוא פה למטה. נשחט. יש פה בולט אפיק עם בלח. שהוא לא שם טראפ, לא? לא יודעת, קחי. אני שמה לי מדורה. כן. תגידי לי, אם את לא יכולה לקחת הכל, אני אשמור. כי יש הגבלה. סבבה, אחלה. את צריכה יריות למשהו עוד? כן, אחותי, אני שעה שוחטת פה אנשים. את רוצה? מה, לא טוב? מה? בסדר, גם מקודם... מה? כן. לא נפסלנו עדיין. It's the back to back. יש פסקה. אנחנו בעוד שש. בואי. איזה צד? כאילו מפה? אם אנחנו מביאות בבק טו בק, אני בהלם. את צריכה יריות למשהו? את בטוחה שלא? מה זה פה? הם נלחמים שם למעלה, עדיף שלא. בואי לפה, בואי. אוי ויזמיר. אוי ויזמיר! האמת, יש לי שני לאנצ'פדים. אז בואי נעלה אליהם, בואי מפה. אנחנו שלוש! הוריד אותו. בואי. איפה הם? מה? הנה, הנה, פה. פה, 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 פה. פגוע מלא שילד. יש! הרגתי את חבר שלו גם. מה אין לך? בואי. את רוצה heavy shotgun? טוב, יש לי מיני שילדים. מיני שילדים. כן, יש לי להביא לך, יש לי גם לשים מדורה, בואי. וואו, וואו! וואו, יש פה הרבה. בואי נשמה. יש לי עוד שלוש... יש לי עוד שלוש לאנצ'פדים, עשר טרפים. הטעמתי. או שיט! בואי, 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 שימי, בואי, פתחי! בואי מהר, בואי מהר! אימא, לאיזה מפחיד זה היה? או, הסופה באה עלינו, היא מורידה חמש עכשיו, עשר. אין, לפחות נהיה בזונים. הם פה! אחד בנוק!
Joder, a Titi. מה זה היה? יש לי 9 פאקינג קילים. אם היה לי עוד קיל אחד הייתי שובר צי. אני חייבת רגע לעשות ריקורד למשחק הזה.